בוא. בוא. בוא קוקו, בוא יפה שלנו, בוא. היי, בוא. בוא יפה שלי, בוא. אבא? בוא. בוא אבא, בוא. בוא לאבא. בוא לאבא. איפה אבא? איפה אבא? אמא פה. בואי אליו. וואי! בוא. בוא. ניר, כשלא ייפול על ה... ניר, אתה יכול להזיז את הכיסא שם בבקשה? לפני שהופ ועל הראש? כן, אתה רוצה שהוא יתאפס, נכון? הוא יתאפס גם, תזיז פשוט דחוף את הכיסא אחורה. בוא. בוא לאבא. עדה. בוא נו. בוא אליי. בוא אליי. בוא אליי. בוא לאבא. בוא לאבא. בוא לאבא. בוא יפה. בוא. בוא לאבא. ייי! מי בא לאמא? מי בא אל אמא?